שלום לכולם, כאן ועכשיו אני ולירן מצאנו היי. מכרה שלם. הנה לירן, תעשה שלום, תעשה שלום. רגע שנייה, אני אעשה עם החבר'ה. אה. טוב, ועכשיו אנחנו מתחילים את המכרה. רגע, אני אוכל. אנחנו לא חצבנו את המכרה הזה, פשוט חפרנו אותו ואז חשבנו על הרעיון, יואו, בוא נעשה על זה פרק. מה? יאללה, בוא. איפה זה? אתה יודע איפה זה? כאילו, בוא. פתאום נאבד לי, כי עשיתי עליך טיפי. עוד שכחתי. אולי? יואו, איך לא ראינו את זה? מה? What the fuck you? אני רוצה קצת, תביא לי. ומצאנו מלא רדסטון ומלא פחם, תספר להם. כן, מלא, פשוט מלא. רגע, בוא לירן. מה זה כאן? כן, עוברים כאן. פאק. יורדים כאן, ממשיכים כאן. לך מהר. פה אין כלום. אין, ממשיכים מכאן. לא. לא, זה כאן, בוא. כן. הנה מצאתי את זה. יופי. ככה. כל פעם החלפנו צדדים, כי כל פעם היה בצד של איראן לבה, אז עשינו עוד בור כזה, כאילו עוד שורה. לא, איפה אתה? מאחוריך, לפניך. כן. תקפוץ. הנה כאן יש לה בולט למשל. כן, איפה אתה? מאחוריך. הנה, ולפה הגענו. איפה הבור הזה? עשינו, הנה זה, עשינו... כאן היינו על זה. כן, היינו על גיימונד. לא, הם לא יודעים מה זה. זה גיימונד, גיימוד, לא גיימונד. פשוט עלינו. לא זוכר? לא, אז מה? אז למה אנחנו פה? חכה, אני בא. תראו, אני השגתי 26 לפי... בדרך אתם תראו מלא רץ. 36, 64 ו-2. ולי יש מלא גול, 21 גול, 11 איירון, 64 רדסטון ועוד 34 רדסטון. ו-64 פחם ועוד 41 פחם. לי יש 64 פחם ועוד 51 פחם. טוב. אנחנו מפרגנים אחד לשני, נכון? כן. ועוזרים אחד לשני. בוא. מה קרה? אני עוד פעם מגייק. זוכר לפני שעשינו את הפרק? מצאתי רדסטון. מה? רדסטון. טוב. וואי, כמה רדסטון, אחי. אני אמשיך את המנהרה ונחכה לך. זה מה זה קרה. ונחכה לך. הנה אני בא. די עם זה. לך תשתה מים, אני מחכה. דיימונד! מה? דיימונד, אחי! ייי, דיימונד. איפה? וואלה. וזה מרגיש כל כך טוב. כמה דיימונד? 4 דיימונד! אני יכול להכין 2 חרב דיימונד. איזה כיף לי. תכין לי אחת. וזה טוב. וזה מרגיש כל כך טוב. איך בא לי גם צלם? אתה יודע למה אני רוצה לצלם? כי אני מגבל דברים נדירים כמו הדיימונד הזה, כמו הרדסטון. שנייה רגע, חכה רגע, אני עושה כאן משהו באפשרויות שלי. מה זה הגדרות וידאו? מדע. כלום. אבא! זה עשה לי מסך מלא. אחי, זה עשה לי מסך מלא. איפה אתה? טוב, נחזור אליכם. טוב, חזרנו אליכם שאני מצאתי עוד 3 דיימונד ועוד מלא ברזל. חלק, שקרן, לא מצאת ברזל. מצאתי, היה איתי. היה. נו, זה חפרתי שם גם ברזל. יש שם ברזל? הנה, מצאתי עוד ברזל. תביא לי, בבקשה. בבקשה. נגמר. תביא לי, בבקשה. נגמר. אז מה? תביא.
כמה יש לך? כמה חטפת? 46. הופה, עוד היה. שלי! זוז! אני רוצה אבל את זה. אני רוצה. נו זוז, יש לך עוד! אני רוצה את זה, אני רוצה. תודה. יש. תחפור יותר לצד הזה. איזה? אולי יש שם עוד דיימונד, כי אני מצאתי... נו, אתה מצאת בצד הזה. יהיה בינינו קיר כזה, אבל אני אחפור באמצע כל הזמן מעברים. אם אני אקרא לך תחצוף, טוב? טוב. זה בערך... רגע, 1, 2. זה בערך 2 בלוקים. הנה אתה! למה... לבה. רדסטון. קצתי מלא רדסטון. פאק לבה. כן, נו, זה מה ש... בוא. רדסטון. זוז, נו, הולך לתור שלך. לא רוצה, יש שם גם לבה. אבל זה לא הוגן, די לבוא לאיפה שלי יש דברים. לך. חצבתי רדסטון. יש לי 64 ו-64 בול, אחי. יואו, זה גנב. מה גנב? אתה רוצה? כן. אופה. רגע. לא כדאי ללכת. מה אתה? נו, הולך כבר לזה שלך, יואו. אבל אני לא יכול, יש שם לבה, אני לא יכול להמשיך. אתה לא מבין. תחסום אותה, שכל. בוא, יש לי רעיון. בוא נחשוף פשוט כאן. איירון. אמרתי לך. אמרתי לך לחשוף כאן. מה אתה מתבכיין שאתה רוצה איירון? יש כאן? מה אתה עושה? חוצב כאן כי שם יש עוד לבה. אין, הלבה שם לא נגמרת. יופי, יש רדסטון. לבה. פה, איתו. למה לי אין לבה? יש לי 4 דיימונד ו-64 רדסטון ועוד 64 הוא רדסטון. מלא לבה. היא לא מתקדמת. נו זוז כבר. אתה מסתיר לי, אני מנסה לחסום את זה. נו! אני חוצב כאן, בצד. הופה. אני חוצב בצד. מה אתה חוצב? אתה רואה בשם שלי? Mm. אני חוצב שם. רדסטון ואיירון ביחד. וואי, כמה רדסטון ואיירון. אחי, אתה חייב לבוא. טבעתי. בלבה? כן. וואי, כמה איירון. ביי אחי. לאן? אני מת. איפה? תראה לי. נראה לך, אני חי, יש לי כזה נגד לבה. יש לך חסינות לאש? כן. תביא לי גם. אין לוקי. לי יותר, זה האחרון. ומצאתי מלא רדסטון ו... כן, יש לי 64 רדסטון, 64 רדסטון ו-25 רדסטון ו... למה יש כל כך הרבה לבה? יואו, זה מעצבן זה. לבה? אני לא סובל לבה. פעם אמרתי לך את זה? נו, למה אבל? מה אתה רוצה, להשאיר ככה? לא, אבל לא לעשות את זה מכאן. יש לי חסינות לאש עדיין? כן, יש לי ל4 דקות. זוז! וואט דה פאק, מה אתה עושה? צולל כדי לסגור את זה. הופה. איזה מפחיד זה היה. זהו, אין יותר לבה. לבה. יש פה לבה. בוא, יש פה מלא לבה. לא! תראה כמה לבה.
what the fuck, גל של לבה, זוז. הנה כאן. למה כל כך הרבה לבה? שונא לבה. מה זה גולד? נו! חופר כאן. לבה! התקדמתי. לבה. תודה. גם אני רוצה. יש פה. טוב, אני בא. סנאומן. אין לי חסינות לאש. טוב, אני יוצא מהמערה המטומטמת הזאת. ביי. ביי. תודה. רגע, אני לוקח חסינות לאש. מה, אתה לא עולה? אני עולה, אני לוקח רק חסינות לאש. בא לך לעלות? אני כבר עליתי. איפה, למעלה? לבית? שימו אותי על חיים. איפה אתה? עדיין לא, עדיין לא. יורד גשם, יש חג, בוא. יש. רגע. שכחנו להגיד לכם צופים שאני ולירן המצאנו חג בשם חג מיינקראפט. האמת שאתה וזיו. כן, אבל פשוט אני משחק עם לירן. עדיין אל תעשה הישרדות. תעשה טיפי. נכון. אתם יודעים, תאמר להם מה זה טיפי. לא באמת. זה קוד שאם אתם לוחצים אותו, אז אתם באים לחבר שלכם. אתה על הישרדות? אתה על הישרדות? כן. אתה על הישרדות? כן, כן. שים אותי גם. אם אתם כותבים, אז אתם מגיעים לחבר שלכם. אבל אם חבר שלכם כותב, אז הוא מגיע אליכם. שים אותי על הישרדות. רוצה דיימונד סורד? אני אכין. יש לי רדסטון. בוא נשים את הרדסטון בתיבות. ואני מחמם לי גולד. תיבה אחת. אתה יודע כל מה שמצאנו זה של כולנו. כן, אני יודע. כשאתה מחמם את האיירון וגולד, תשים אותם בצ'סט, כאילו שהם מוכנים. קח גם. בוא קח גם. אני מחכה. מה אתה שם כאן? ברזל לקחתי האיירון שלך, טוב? כי זה של כולנו. טוב? קח. בוא קח משלי גם. מה יש למטה? אין כלום. ביי. לאן? אני הולך למחסן שלי. פאק! יש זומבי עם סקלטון עם עכביש! ביחד? כן. מחוברים? כן. וואט דה פאק, זה נדיר, אחי. איפה זה? בוא תראה לי. זה בחוץ ממש. ממש בחוץ? רק שתדעו צופים, אני שם לפידים, אחר כך אני אקח אותם כי זה סתם לתפוס מקום. אני שם סתם בשביל לתפוס מקום. למה לקחת את הזהב? שים אותו בקופסה, עכשיו. מה? טוב, אני שם את כולם, קודם אוסף ואז שם. הבנת? תיקח, בכיף. איזה יפה זה מטיל זהב ומטיל ברזל. כן, אני אוהב את זה. תראה לקחת, אני מנסה לקחת כאן.
מישהו מרביץ לי. לא אני. וואי, אחי, אנשים. תיקח את הפחם. אני בינתיים, בוא, שים בינתיים בצ'סט, בוא. בוא. לא, לא כאן, לא כאן. באמצע, באמצע. באמצע. שים באמצע, אני אוכל רגע. שמת כאן? לא שמתי כלום. אה. למה לא שמת כלום? שים בצ'סטים. אני לא שם בשום צ'סט, חכה. אז גם אני לא שם. איפה אתה? במחסן? לא. אני יכול להיות הנה אתה. אני יכול להיות מתחתיך? פליז. וקח את כל הדברים שבצ'סטים. טוב? לא. למה? אני יכול לעשות עוד חדר פה. מה קורה? סבבה. טוב, תעשה עוד חדר. תביא לי אבן. אבנים. אבן? אבנים, כמה? 64 אבן מרוסקת ועוד 64 אבן מרוסקת. קח. רגע. בוא קח. בוא נו. טוב, רגע. אני בינתיים ממשיך את החול, טוב? קח. בוא קח. תן לי אבן מרוסקת, איפה? קח. 64 ועוד 64. טוב, זה הרבה. טוב, אני מכין לנו דיימונד סורדוב. טוב. אני שם... איפה זה שלך? אני אעשה כאן, טוב? יש לך איזה מקלות? כן, קח. תביא. הנה פה רגע. אני צריך רק 2. ביי. רוצה אחד? מה? דיימונד סורדוב. תכין מכל הסורט שיש לך. מכל הדיימונד שיש לך תכין. הכנתי. מכל הדיימונד? כן. היה לי רק 4 דיימונד. איפה אתה? בוא קח. איפה אתה? שנייה, אני צריך... בתוך המחסן. איפה אתה? אתה בתוך המחסן? אתה רעב? לא, יש לי אוכל גם. לא, דיברתי באמיתי. קצת. איפה אתה? הנה אתה. רוצה דיימונד סורד? איי! קח. יש לך.
רגע, אל תזוז, אל תזוז. קח, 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 קח. קח. ותלך. זהו? זה החדר? רגע. צריך לשים תיבות רגע. כמה תשים לי דאבלים אתה רוצה? אחד, כן, פה, ועוד 2 כאן. 1, 2, אוי שיט, סליחה. זוז. 1, 2, 1, יופי, גם למעלה. תודה. אני אשאיר בינתיים את הצ'סטים פה. יש לי פה זה. אתה יכול להביא לי דלתות? אתה יכול להביא לי 2 דלתות? כן? קח. תביא. אני שומע ספייד. מה? אני שומע ספייד. הנה, בוא, עשיתי. יש. רוצה ללכת להרוג כמה מפלצות? מה אתה עושה? לא, אני רק שם דברים בתיבה. יש לך פה איירון מתחמם. אני יודע, תשאיר אותו. קח. לא, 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 תן לי, תן לי, תן לי. טוב, קח. תן את החצים, רציתי להביא לך משהו אחר. רגע, קח. קח. זה מה מה שרציתי. אתה? תודה. אני יכול תנור? מה? אין לי. תנור. אין לי. תכין, יש לך קבלסטון, נתתי לך עוד 64. קח, תכין. שיט, זה למטה. אני אקח. זה אצלך? לא, זה למטה. ראיתי את זה נעלם. לא, זה למטה. זה נעלם. נו, כי זה למטה. זה אצלי. זוז. זה אתה. קח. מה? תודה. יש לי תנור. נו, תרד כבר. מה, אני? לא, זה סולם הזה. אפשר גם איזה שולחן עבודה? כן? כן? מה? שולחן עבודה. בוא קח עץ ותכין. איפה? תביא עץ. רגע, אני מחפש יש לך? משהו. חכה, אני מחפש משהו. עץ. אין לי. תבדוק למטה, בטח יש למטה. יש פה זה ניקח. שולחן עבודה. יש כאן. וואלה, קח אותו. לקחתי. תודה. בבקשה. יש לי רעיון. אל תיגע במה שיש בתנור. בוא רגע, בוא. אל תיגע במה שיש בתנור כי זה טוב. דגים לשנינו. טוב, בוא. אתה רוצה שכל החלק התחתי יהיה שלנו? כאילו של שתינו? אי אפשר. לא! שזה יהיה, כאילו כל הצ'סטים האלה יהיו שלי וגם כל הצ'סטים האלה יהיו שלך, הבנת? כאילו כל החדר הזה שלי ושלך ביחד. הבנת? לא צריך. אני רוצה, בבקשה. אבל אני לא רוצה שיהיו לי... מה זה? מה אתה עושה? לא, אני רוצה... תביא לי לפידים. נו, זוז רגע. הנה, קח. ביי. רגע, שנייה. מה אתה עושה? שובר לך את זה, שנייה, אני מכין אני לך... משטח? שנייה, אני מכין לך משהו. אני משטח. לא, אל תשטח. למה? שיטחתי. חכה, לא צריך. זוז רגע. זוז. תודה. זהו. שים פה חול. לא פה. איפה? לא משנה. זהו. שמתי, חכה. מה זה? דרגות, מה זה נראה לך? זהו, ועכשיו אני לא יכול לרדת.
מה, למה? טמבל, תראה. מה? תראה. אני לא יכול לרדת. כי יש קיר. אז בוא, רגע, זוז שנייה, זוז. להעיף את המדרגות האלה. זוז. שנייה. אפשר לעשות לך את זה ככה, שנייה. חכה רגע. אני הולך זה שלי. צ'סטים שלי. להביא לי איזה כמה דברים. טוב? תביא הכל. לא הכל נראה לך. דווקא כן, צודק. אתה יכול לבוא... לא. אני כבר אשים את הדברים שלי שם. את מה שיש עליי. שים תיבה מיוחדת אחת, יחידה, שיש בה את הדברים. רגע, שנייה. ואז בשערי רקיע בן אדם נגיע עוד ננתים לו. ועוד לשערי אבא. שנייה. לירן, אני עוד מעט אשים. רוצה ללכת לקנות אוכל? נפסיק את הסרטון ונלך לקנות אוכל? רגע, אני מעביר את הדברים ואז נלך, טוב? תאמר להם ביי לסרטון. בוא, יש עוד 15 דגים בתנור שהם אמורים להיות שלך. רגע. טוב, אני הולך הביתה. צריך לתת לי בדברים. כי עוד לא גמרתי. אם לא חיטטת לי, למה שאני אחטט לך? לא חיטטתי לך. לא, אם אתה לא חיטטת לי, למה שאני אחטט לך? איפה אתה? במחסן. חפש בתיבות שלי איפה לשים את הלפידים. אני שמתי כבר. אני לא לוקח כלום, אני רק מסתכל מה יש לך. יש לך הרבה? במה אתה מסתכל? אני לא לוקח כלום, באמת. יש לך הרבה דברים, יש לך הרבה זהב. ומאוד. כן. יש לך יודע. תפוח אדמה, אפשר אותו? מורל. איזה? איפה? מורל. איפה? שנייה, למטה. יש לך תפוח אדמה מורל ליד רגע. השיקוי התחדשות. כך, זרקתי אותו. זהו, עכשיו, הוא אצלי. עכשיו די, לא הלכת לי בתיבות, כי אני הולך זה לזה. זומבי! מי שכח את הדלת פתוחה? לא יודע. באמת? לא, אני מה לא יודע? לך! גישתה. הורג אותו. תמות. נמאס לי! לאכול תפוח אדמה מורל. תהיה. יש פה זומבי! 2. אחי. סגור את הדלת, שכל. אתה יכול לעזור לי, כי רק לך יש דיימונד צורות. אני צריך אוכל. יש לך בתנור 15 דגים שלך. אוקיי, תודה. לקחת אותם? כן. אני אשים אותם בתיבות, טוב? נוכל להישאר כאן בינתיים, נוכל להכין מיטות. כן, תכין. אתה יכול להכין לי גם? טוב. אני צריך רק עצים וצמר. צמר, אין לנו. בוא נלך להרוג כבשות. קודם,
פאק, זומבים. זוז. תראה מה הם עושים. מה? תראה מה הם עושים. זוז. איך אין צמר? פעם היה לי מלא. לא. אצלי אין. בוא נעשה מעבר תחתי לבית, זוז. יאללה, כן, בוא. כן, מכאן, פה. בול. פאק, אבל צריך עץ מלא מאדמה. זהו. אדמה? כן. תחפור אתה, אני אשים גג. אין לי כף. וואלה. אני אקח זאת. אני אקח. אתה תעשה גגות? לא, אני אחפור לבית. טוב. אני עושה ככה. תראה איך. זוז. תחפור למעלה קודם, תחפור למעלה קודם. למה? למה למעלה? כי זה לא יעזור עד כמה עד איפה תחפור. אז תעשה אתה. אני בינתיים הולך לראות מה עם הזומבים. מה יש? מה? מה הם עושים? הם בינתיים מנסים לשבור את הדלת, אבל הם לא. מצליחים? כן, מצליחים. מזל שאנחנו כלואים בבית כזה שיש בו הכל כמעט. כן. שיט, היה פה משהו. אני לוקח דיימונד סורד והורג אותם, טוב? טוב? טוב. לא ממני, ממך. ממני, מה יש לך? בוא, בבקשה, בוא, תראה כמה נכנסים. נכנס. אחי, אחד ירד. איך הם נכנסו? אחי, יש פה מלא. אחד ירד. למה אתה פותח דלתות, כאילו? אמרתי לך, הרגת... שיט, יש לי שתי בשר, קור. אתה... לא משנה את זה. איפה אתה? אתה בונה. מה אתה עושה? אני בא. מה אתה עושה? תחפור את זה. תאמר לי מתי אתה מגיע הביתה. בוא אחריי. אני בא. אני צריך אוכל. לא הבאתי לך. בדגים שלי בצ'סט. תחזור, נו, יש לך זמן. טוב, תאמר לי מתי שאתה הגעת הביתה. טוב? נראה לי עכשיו תחפור למעלה. נראה לי אני כבר עברתי את הבית. כן, נראה לי גם. איפה אני? יש לי קוקיז. שיט! מה? אנחנו לא בבית. איפה? לא כדאי לי לדעת? אנחנו ממש לפני השדה קקטוס. כאילו אחרי השדה קקטוס, נראה לי שברתי את הדלת. שברת? תראה אם יש אצלך דלת. לא. אולי בחוץ, מאיפה לך שהיא אצלי? מה? עכשיו אנחנו בשדה קקטוסים. או שאנחנו בכלל לא חפרנו לכיוון הנכון. עברנו את הבית, הוא שם. וואדה. זרקתי את הכף. זוז. הבית בכלל פה בהמשך. סתומים אנחנו. כן, איפה? הנה, אנחנו ממש... איפה? הנה, אנחנו בתוך הבית. רק צריך עכשיו להביא סולם. יש לך, לא?
אמרת שבנית. בתיבות, נו. לא אצלי, בתיבות. אמרת שבנית. בתיבות! טוב! בניתי, נראה לי סיימתי אותם. כן, סיימתי, אני אבנה עוד. נגמר לי הקוקיז. אפשר תפוח אדמה אם יש לך? יש לך בצ'סט. זה לא אומר שאני מרשה לך. לקחת לי את התפוח אדמה מורל. אתה נתת לי! לא למטה, רצית לקחת את זה לאכול. אז זה שלי עכשיו. יש פה זומבי! איפה? כאן. איפה זה? אתה לא רואה אותו למטה? איך הוא הגיע? לא יודע. גם אני לא הבנתי. הם השתלטו לנו על הבית. אוי נו, מה אני עושה? אני צריך לחזור לשים את הדברים שלי בקופסאות. ג'סטים. יש לך זה? סולם? כן. יופי. נו, זוז. זזתי. אני עולה איתך. הבנתי מאיפה הם הגיעו, תביא משהו, זוז. חבל. אין מספיק. מה זה? הנה, יש פה חור! לא, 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 מי זומבי, מי זומבי? הרביץ לו. אני מנסה. הרגתי אותו. לפחות יש פה קקטוס. הבנת? יאללה, נו, אתה בא? סגרת את החור שם? עכשיו אני סוגר. לא, אני אסגור. אני... נו, אבל כבר לקחתי משהו, עזוב, אני סוגר. יש לי חול. זוז. סגרת? זהו. איפה אתה? אתה בבית? יש אני אקח לי את מקלט. הדבר. יש סוג של מקלט, קבל. אני אקח לי את הדברים. זהו, סיימנו. נראה לי שסיימנו להיום את הפרק, לא? חושב? לא, רגע, עדיין לא. שנייה, רגע. נו, חדר תיבות, נו באמת. אני חוזר. לא, אני בא. סגור אחר, אתה לא מכיר את הנימוסים האלה. נולדתי באוטובוס. אפשר עוד דאבל צ'סט? לא, כי... תכין. אתה יכול להכין לי? לא, למה אני תמיד צריך לעשות בשבילך דברים? יש לך בשבילי עצים? לא. אין לי עצים. כאילו יש לי, אבל אין לי מספיק. טוב, אז אני הולך לחזור. שכחתי את המקוש. מתתי עוד שנייה. ממה? ממה עוד שנייה מתת? נו, להגיד, מחץ אותי. מה?
שברתי אבן, ואז מלא חול נפל עליי. צבע עצים. טוב. אתה רוצה שנחצוב גם לך? לא, אני אלך עוד מעט. פאק. אתה הולך לחצוב? ראיתי אותך. אני אעשה לי מלא דאבל צ'סטים. גם אתה? לא, אני פשוט עושה לעיתים. אוקיי, גם אני אעשה קצת. אם אני אצטרך, אני אלך לשם מהבית ואשתמש. בטן שלי מקרקרת, רוצה ללכת איפה לקנות אתה? אוכל? כן, שנייה. רגע. נאסוף עצים, נעשה לי דאבל צ'סטים ואז נלך טוב. מה אתה עושה? אני בא ואתה בא לאותו עץ. אני בא. יש פה? כן, יש פה. יש לי כבר איזה... רגע. אין לי אוכל. כל האוכל שלי בתיבה. ימי. יש לי 60 עצים, אחי. לי 53, ואני מתקדם. לא, מוכנים כאילו. שכחתי לכם דאבל צ'סט. מוכנים? שנייה. כן. שנייה. יש לי עוד. יש לי 64, 64, 56. או. ו-56. הבנו. מה? כלום. איזה מגניב שגם ליד הרכבת יש את המקום הזה של הספרים, להגיד לך למה? למה? כי פה יש את כל הציוד יש בחדר שלי חור. אני יודע, אני סותם אותו עכשיו. חור. צריך לעשות פה פח. איפה נעשה? אבל לא שיציץ את כל הבית. אי אפשר לעשות למעלה כי יש שם עץ. אני יודע. אז איפה? לא ליד החדר שלי. אפשר לעשות פה. מושלם. אופי, תעשה כאן. מה קורה? מה? יואו. אתה שומע רעשים? מה? למה אני שומע רעשים, ירוד? שנייה רגע, תתנתק מהשרת רגע. לא, אבל אחרי זה גם אני אתנתק. אני ולירן משחקים? אוי, כן. נו.
לא, לוקח לי דברים מהצ'סט. מהצ'סט. שנייה, אנחנו עוצרים את הוידאו. אני שם... חזרנו אליכם! מה זה? שנייה. שנייה. חזרנו אליכם, רגע. כן. הנה, יש לי טקסטורה כמו שלך, סתום. עלק. בוא אפילו מה אתה עושה? טעות יצאתי, רגע, אני חוזר. אופסי. טוב, מקודם היינו משהו. אוקיי, עכשיו לחזור. יש לי טקסטורה כמו שלך. עלק. שנייה, חבר'ה. טוב, אנחנו סיימנו את הפרק להיום. לירן, תגיד ביי. איפה? לירן! רגע. תגיד ביי! נעלמו לי הצ'סטים. תגיד ביי! הנה. יאללה, ביי חבר'ה. לירן! רגע. תגיד יכול כבר להביא לי אוכל? ביי! תגיד ביי! תגיד! למה ביי? טוב, ביי. יאללה, ביי.